העדכון הבא של מיינקראפט מתקרב, 1.21. ובשלב הזה אנחנו כבר יכולים לשער פרטים חשובים לגביו, ובסרטון הזה אנחנו עומדים לגלות הכל. אז תעשו סאב אם אתם עדיין לא רשומים, ואם נגיע פה ל-2000 לייקים, אני עומד לעשות סרטון שמוסיף את התיאוריה שלי למשחק. אבל קודם כל, חשוב לי לומר שהסרטון הזה הוא תיאורטי שלי. אני עושה את זה כבר המון זמן, ומתוך כל העדכונים האחרונים, צדקתי ב-1.17 שיהיה עדכון המערות, וב-1.19 שיהיה עדכון הסוואמפ, וב-1.20 חצי צדקתי כי אמרתי שיהיה את הארכיאולוגיה. אז אפשר לומר שאני מקצוען בתחום. אז רגע לפני שמתחילים, מיינקראפט לייב עומד לחזור ב-15 לאוקטובר, וכמו בכל שנה אני עומד לעשות על זה לייב בערוץ, שבו נצפה בזה ביחד בלייב, ככה שנוכל להשתתף ביחד בהצבעה ולהגיב לכל הדברים החדשים, וכמובן שזה יהיה עם פייסקאפ. יש לי המון הפתעות ותכנונים ללייב הזה, ואני רוצה שנשבור שם סיים. הלייב אצלי בערוץ עומד להתחיל ביום ראשון, ה-15 לאוקטובר, בשעה 6, וזה באמת יהיה מטורף. אחר, יש מצב שתבואו ותאמרו, אדיר, אתה משוגע, אין לך שום דרך לדעת משהו בכלל לגבי מיינקראפט 1.21. אבל פה אתם טועים, בין אם זה עדכון לחימה או end update או בכלל משהו לא צפוי, יש דברים שאנחנו יודעים בוודאות וניחושים מושכלים. אז בואו נתחיל מהבסיס. עדכון 1.21 עומד להיות העדכון הגדול הבא של מיינקראפט. כנראה שהוא יהיה דומה בשחרור של עדכון 1.20 שיצא מוקדם יותר השנה, ואם הוא יעקב אחרי אותו לוח זמנים, אפשר לצפות ליציאה בתחילת יולי של שנה הבאה. אבל מה שלא עוד הרבה זמן זה העדכון לשרת דיסקורד, שקורה ממש בקרוב, אז אתם חייבים להיכנס, בעיקר כי יש לנו חדר עדכוני מיינקראפט עם כל החדשות הכי אמינות. לפני שנמשיך בסרטון, אני רוצה שכולם, כולם יכתבו בתגובות מה לדעתכם יהיה עדכון הבא של מיינקראפט, ואז כשנגלה ומישהו באמת יהיה צודק, יהיה לו את הזכות להשמיץ בזה. אז עכשיו, אחרי שהבנו מתי אמור לצאת העדכון, ובהתחשב בזה ש-1.20 יצא בתחילת יוני, ומאז עברו 3 חודשים, זה משאיר אקסטרה זמן לפיתוח של העדכון הבא. ואם נתבסס על דברים שמפתחים אמרו כמה פעמים, ואפילו ג'אב, מושג מתכננים כמה עדכונים מראש, ככה שבזמן שהם עבדו על 1.20 והוציאו סנאפשוטים, אז המפתחים כבר ידעו מה יהיה בעדכון 1.21. אז אחרי שהבנו למה לצפות ומתי, נכנסנו לבעיה. כי סוף סוף, כל מה שהכריזו ב-1.17 כבר כאן. עם היציאה של הארכיאולוגיה, בעצם סימנו לנו את הסיום של עדכון Caves and Cliffs, שהתחיל עוד מ-1.17. אז אני חושב שכדאי לנו להסתכל על דברים שהתחילו לעבוד עליהם עוד לפני. כמו עדכון ל-PVP. בעצם אני ממש חושב שזה משהו שאפשרי שיחזרו לעבוד עליו. יותר מזה, כבר התחילו לעבוד על הגרסה הזאת, ויש כמה גרסאות באינטרנט שאפשר להוריד ולהשתמש איתן כדי לנסות את הדברים החדשים. בעדכון כזה יוסיפו לנו כישופים שקשורים ל-PVP, ישנו את המשמעות של קרבות עם גרזנים ובכללי קרבות, ואני יכול לעשות סרטון שלם על זה. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, תעשו לייק. ואם כבר מסתכלים על עדכונים קודמים של מיינקראפט, בואו נסתכל על ההצבעות הקודמות. המפתחים תמיד אמרו שכל העדכונים יחזרו בשלב כזה או אחר. כמו שבהצבעה אחת היה לנו את עדכון הערים הסוואמפ והבדלנדס, והערים נבחר והתווסף ב-1.18, אבל הסוואמפ התווסף ב-1.19. אפשר להבין שכל השאר יכולים לחזור גם כן. המפתחים אמרו לנו כבר כמה פעמים שכל הביומים שלא נבחרו התווספו בשלב מסוים, פשוט עדיין לא הוחלט מתי. בעצם הרעיונות האלה נכנסים לכסף את הרעיונות של מוז'אנג, ששם עובדים עליהם והם יכולים לחזור בכל עדכון, מה שהופך את זה לאופציה ואפילו מאוד טובה, כי חלק מפיתוח של עדכון זה החלק של הרעיונות, ובעדכונים כאלו הרעיונות כבר קיימים. עכשיו, תרגמתי במיוחד בשבילכם את כל ההכרזות מפעם, אבל אם כבר ראיתם אותם ואתם לא רוצים לצפות שוב, אתם יכולים לדלג לחלק הבא של הסרטון. Our desserts have always felt a little... In need of refreshment? No, in need of palm trees. And some friendly guys to keep things interesting. Jens, you know that meerkats aren't actually cats, right? Jens, everyone knows that meerkats are part of the mongoose family. To the tiger! To the tiger! There's nothing quite as Swedish as eating fresh berries. Or enjoying a freshly crafted campfire. Why surrounded by 1 or 2 or 5 foxes? The foxes aren't planned to be a hostile mob, right, Jens? We haven't decided yet. Onwards! Ooh.
Yay, baobabs, they are the best trees. You and your baobabs, crazy trees with a silly name. Still cooler than termites. Ah, termites, the way they smack on decomposing plants, just adorable. Well, neither compares to the long-necked, feathery wonder that is the Austrian. Hello? Whoa, that tumbleweed almost hit me. Well, they don't call it the Badlands because of their good manners. Ooh, this new cactus is fancy. Ouch! What's that spooky vulture doing? Vultures are drawn to loot left behind by unlucky explorers. Not the loot! Is that a boat? Yes, this boat has a chest built in for all the cool things you find at sea. And look, it's our new friend, the frog. Ew! Actually, we're not that close. Here's a mangrove, a tree that thrives in the swamp. We should get out of here. That frog is looking at me funny. Oh, mountains, snow. Watch your step. The snow is snowier than before. A goat. He reminds me of you a little bit. Mountains are getting an upgrade. Jagged cliffs, snow-capped peaks, dramatic views. The goat is getting away. Let's go. עכשיו, בהתחשב בזה שכל הביומים שנשארו לנו זה רק הסוואנה, בדלנדס ומדבר, הם כולם ביומים חמים ויש פה פוטנציאל לעדכון מטורף. חוץ מזה, בחלק מהתמונות שפרסמו לנו לסנאפשוטים אנחנו ראינו כמה בעיות עם טקסטורות, כפי שאפשר לראות כאן. זה אולי מרמז לנו אשכרה על עדכון מדבר. רואים פה את החול בשלבים שזה כמו בשלג, אז אולי זה מרמז לנו באמת על עדכון עתידי. הדבר הבא שתיאורטי זה הפורטל בדיפ דארק. מושנג הוסיפו את האנשנט סיטי בעדכון 1.19, ומאז המון אנשים רוצים שיוציאו מימד חדש שבאמת ימשיך את האזור של הוורדנים. הסיכוי שזה יצא באמת מאוד נמוך, בגלל זה אני לא מאמר שזה יהיה בעדכון הבא, אבל כן פוטנציאלית בעדכון עתידי, או כפשוט תעלומה שאף פעם לא תיפטר. הם אוהבים לעשות את זה. לפני כמה חודשים מיינקראפט שחררו שורט נורא מעניין. בואו נחפש אותו רגע, כי הם אוהבים לעלות הרבה שורטים. שמה שאלו את מיינקראפט שאלה נורא חשובה, וזה האם הם מתכננים להוציא בוס חדש למשחק. ואז אנחנו ראינו ויליג'ר שעושה כן עם הראש וכאילו מסביר. אני חושב שזה רמז די חזק לגבי משהו שעתיד לבוא, אבל אולי גם מתיחה ל-1 באפריל, כי זה באמת עלה בתאריך יחסית קרוב, ה-20 למרץ. זה לא בדיוק, אבל אולי יש מצב, בגלל זה גם זה כאילו לא 100% בטוח. Giovanni Tornatoramato asks, huh? Do you have a plan for adding a new boss? ועכשיו לאחד החלקים שאני הכי מאמין, או לפחות מקווה שיצאו גם, שזה כמובן עדכון אנד. עדכון למימד הזה יהיה ממש מטורף. מאז 1.19 המימד הזה הכי ריק, חסר תוכן, שפשוט נואש לעדכון. ובאמת ביום שהם יכריזו על עדכון למימד הזה זה יהיה פשוט מטורף. האם אני חושב שהם יוצאו בעדכון הבא? אני מקווה. יש מצב, וזה אחד האימורים הכי גדולים. אז לסיכום, הפוטנציאל שלנו עומד על עדכון אנד, בוס חדש, עדכון PvP, עדכון ביומים חמים, או משהו בכלל לא צפוי. זה הדברים היחידים שאפשר לצפות אליהם, ואני בטוח שאחד מהם יהיה קשור באיזושהי צורה. ועכשיו, אחרי שהבנו מה לדעתי יכול להיות העדכון הבא, בואו נחשוב לגבי מתי ואיך נקבל מידע רשמי. אז כמו שכבר אמרתי, מיינקראפט לייב עומד לקרות ב-15 לאוקטובר, ואתם עומדים לבוא ללייב שלי, אני יודע. אני מצפה להכרזות שם לגבי מיינקראפט לג'נדס, אולי מיינקראפט דאנג'נס, אבל בוודאות העדכון הבא. אני בטוח שזה יהיה מטורף, ואנחנו יכולים ממש להתרגש. אני נורא מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם תירשמו לערוץ, כי זה נורא נורא יעזור לי. ומזכיר לעשות לייק ולהיכנס לשרת הדיסקורד, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות.